אז מה שאתם רואים מאחוריי, אנשים עובדים, החפירה הארכיאולוגית היא חפירה ידנית. יש הרבה אנשים ששואלים אותנו, למה אתם לא באים עם מחפרון, ומחפרון יחפור, כלי מכני. זה נראה לא הגיוני שאנחנו חופרים בידיים. אבל כשבאנו לאתר כמו תל שדוד, אנחנו ראינו כבר שהתבצבצו אבנים מעל פני השטח של קירות. זאת אומרת, אין כיסוי של השרידים הארכיאולוגיים עם מטר של אדמה שאפשר לבוא עם איזה כלי ולהוריד וישר להגיע למשהו אמיתי. כבר כאן, מהאדמה שאני דורכת עליה, ואיפה שדרכו אלפי שנים, כבר יש שרידים ארכיאולוגיים, וממאחוריי בדיוק חופרים מבנה מתקופה הרומית. זאת אומרת, מסוף המאה הראשונה לספירה למאה השלישית לספירה. והנה, אתם רואים את זה מאחוריי, זה ממש פני שטח. יש שני מנהלי שטח לכל אחד מהשטחים. זה שטח A, שם שטח B, פה אנחנו חופרים את המדרון התלול יותר, שם הם חופרים אזור שמשקיף יותר לעמק. מתחילים מהקדום ביותר, שכרגע אנחנו נמצאים בתקופת הברזל. תקופת הברזל, ראשית התקופה המקראית, אולי ההתיישבות של ישראל. אנחנו מדברים כמעט 3,000 שנה אחורה. פה אנחנו יותר מתקרבים לתקופות הביזנטיות, אולי קצת יותר מאוחרות, אולי קצת לכיוון הצלבנים, ולמעלה יש לנו מה שנראה כמו אזור חקלאי, בית חווה ממלוקי, כן? עכשיו, השטחים שבחרנו בראש התל הם קשורים לשאלות מחקר שלנו. השטח שמאחוריי זה שטח שבחרנו, כי מכאן יש את התצפית הכי טובה לדרך. הרי פה לאורך התל עבר דרך רומית, שבטוח מושתתת על דרך כנענית, הדרך ישראלית ודרך כנענית. הרי פה בתל שדוד נפגשים כנענים, מצרים וישראלים, כן? אז אנחנו בחרנו פה את השטח, קודם כל לבחון את המקום איפה שראינו הרמת של אבנים, אחרי שחרשנו את התל לפני שנה במשך שבועיים, כל סנטימטר של התל, פה בחרנו כדי לבדוק את המבנים שיש להם את הנראות הכי משמעותית מהדרך. זאת אומרת, המבנה הגדול שעומד על ראש התל, שיש לו תפקיד גם ביטחוני, גם הגנה, גם התקפה וגם תפקיד כלכלי. אז זאת הסיבה שבחרנו את השטח הספציפי שמאחוריי שאתם רואים. ופה אני חייבת להגיד שיש לנו הפתעה. תמיד בארכיאולוגיה יש הפתעות. הלכנו לחפור את תקופת הברזל, תקופה של ממלכת ישראל הקדומה, ויש לנו פה מבנה רומית. בגלל שהתל הוא לא באמת עוגת שכבות האולטימטיבית, לא עוגת ביסקוויטים, אלא יש שם גלים ויש עליות ויש ירידות ויש הרבדה טבעית של התל, ויש זוויות מסוימות שקשורות למבני אבן הקדומים. אי אפשר לשלוט בהכל פשוט לפי גובה אחד אחיד ולהגיד ירדנו 10 סנטימטרים, 10 סנטימטרים. צריך כל פעם לקחת לפי הזוויות של התל, ורק ככה, אחר כך אנחנו יכולים לייצר במעבדה או במשרד את אותה תחושה של פאזות. אנחנו נמצאים כרגע בפאזה ברזל קדום. אנחנו יכולים עכשיו לראות שאנחנו עדיין אצל המצרים, פה הנסיגה של המצרים. כל הדברים האלה מתאפשרים לנו רק על ידי מדידה מאוד מדויקת, וככה אנחנו גם מייצרים בסופו של דבר את הדוח. הדוח הוא בעצם המחקר. אז ככה, אנחנו בחפירה, יש לנו שותפות עם שני אוניברסיטאות בגרמניה, עם פרופסורים, חוקרי מקרא, והם הביאו סטודנטים. זה ביחד עם החברים מתל אביב, מהחוג לארכיאולוגיה שם, שאני, כמו שאמרתי, אני לא ארכיאולוג, אני חוקר למקרא, אבל אני מתעניין בתקופה הזאת, ובגלל זה אני מצטרף פה ביחד עם העמיתים מתל אביב, עם בחפירה. איך אתה יודע עברית? טוב, למדתי באוניברסיטה העברית בירושלים, אבל מזמן, זה היה מ-20 שנה, ואז עברית שלי הייתה טובה, עכשיו הלכה לאיבוד, אבל כן. ויש פה חבורה די גדולה של חופרים שבאו מגרמניה. נכון. מה מעניין את הגרמנים
תקופת הברזל בישראל? כל אלה סטודנטים לתיאולוגיה, לתיאולוגיה נוצרית, וחלק מזה מקרא. וכשאני פרופסור למקרא, הבאתי את הקבוצה הזאת לחפירה. אז זה, בשבילם זה חלק מהלימודים שלהם בתיאולוגיה. Because I'm studying theology and history, I think it's a good thing to be here and see what the human being did before. And I think it's very interesting. We found a bidet from the Mamluk period. And it's funny because it's like a, I don't know how to say it, but it's a long thing. And it just watched out, it looked out, and yeah, it was funny to found it. I'm digging here hours, and then I found like a small piece of pottery, and it's like a reward to find something here. בשבילי אני לא כל כך מעניין בממלוכים, אלא ב-Iron Age. אז מקווה שנמצא. כן, בדיוק, בדיוק. כן. ובשבילנו זה ממש מיוחד שאנחנו לצד לקיבוץ שריד, שזה ממש השכונה שלכם, שאנחנו בחפירה עכשיו, אז תודה רבה על זה. ולצד הסטודנטים יש לנו הרבה מתנדבים מהעמק ומכל הארץ, שבאים אנשים שארכיאולוגיה בדם שלהם, שאוהבים את הגילוי. הרי כל יום שבאים לחפירה, אנחנו לא יודעים מה נגלה. לא יודעים, זה חלק מההרפתקה והגילוי וההתרגשות במקצוע הזה. ומאוד חשוב לנו הקשרי קהילה, במיוחד עם קיבוץ שריד, כן? אנחנו היום, למשל, אני פה מדברת איתכם, ובתוך קיבוץ שריד, כל הילדים של הקיבוץ הם עכשיו בפעילות עם אחד המדריכים של רשות העתיקות, הנושא ארכיאולוגיה. שלחתי לשם את הנר השלם שיצא מהמבנה מאחוריי, אחרת הייתי מראה לך. אז אנחנו עובדים עם הקיבוץ ועם עוד אנשים מהעמק. באים מכל הגילאים, יש עבודות לכל הגילאים. כל בוקר יש לנו חבורה של ותיקי הקיבוץ שבאים לכמה שעות וחוזרים הביתה. את גדי שבא מהרפת, חופר כמה שעות, חוזר הביתה. שותפים שלנו לגילוי של תל שדוד, שתמיד היה בחצר של הקיבוץ, החצר החוי של הקיבוץ. הייתי ביום הראשון, אחרי זה השתתפתי בעמי קצת יותר לעומק. אישית לא מצאתי כלום, אבל החוויה והחבר'ה פשוט מופלאים. והיום באתי להמשיך לעזור. מה כל כך מושך אותך בעבר, בארכיאולוגיה הזאת, מדברים פה על 3,000 שנה, די מזמן. נכון, תמיד הייתי אומר בעמק בית שאן שיש לי אף גדול כי אני אוהב לחפור. אז אני אוהב את העתיקות, זה מעניין. את גרה היום במעגן מיכאל, אבל את שרידאית. נכון, זה איפשהו בפנים, אי אפשר להוציא את זה מאיתנו. ותל שדוד היה המקום שהלכנו אליו בתור ילדים לטייל בשבתות עם אבא, לקטוף כלניות, לחפש מציאות, והיו מציאות. אז ששמעתי שחופרים בתל שדוד, זה איכשהו נגע לי, ורציתי להיות פה. אני באה פעמיים בשבוע, קצת חופרת, קצת עבודה וזה, וכיף. אני, החבר'ה פה במרום גילי, אמרו לי שאני נראה הכי צעיר והכי חזק. אני חפרתי עם המקוש והטוריות, יש לי אפילו איזה יבלת. עשיתי את העבודה המלוכלכת, מריצות וזה, איש חזק, מקדם אותם כלפי מטה, והם עם המטטה עושים את העיקר. החבורה נורא נחמדה, הצוות נורא נחמד, והמתנדבים חמודים, וכיף פה. קצת חם לנו. אבל לא נורא. דמוקרטיה אומרת, דמוקרטיה אומרת. מצאנו תמונות ארכיוניות של התל בטקס שבועות ב-1939. התל זה חלק מהקיבוץ, זה באמת השם של הקיבוץ, השם התל. וכן, אנחנו מקווים לשלב כמה שיותר את אנשי שריד בהיסטוריה שלהם המקומית
הרחוקה יותר. זה אחד האתרים שיכולים לספר קצת מהזווית אולי של אנשי העמק עצמם. בדרך כלל, אני חושב שהרבה מהמקרים, החפירה היא של המבנים המונומנטליים, של הטירות הגדולות ושל המלכים הגדולים. יש כאן איזה יופי מסוים בלחפור את ההתיישבות של העמק. שזה אנשים שהיו אולי חקלאים כמו... מצאנו להווה מגל, מצאנו דברים... מה מצאתם? להווה מגל, קדומים שעשויים מצור. זאת אומרת, התיישבות חקלאית, משהו שאולי פחות תמצא בארמונות שם. אנחנו תכננו פה פרויקט של בערך 7 שנים. אנחנו נבוא לפה כל שנה, כנראה בחודש יולי, אלא אם כן ההתחממות הגלובלית ישנה את כל איך אנחנו חופרים בארכיאולוגיה. אנחנו באים בקיץ, למה דווקא בקיץ? כי אז מי שמלמד באוניברסיטה, הם בחופש, ולכן בקיץ, בארץ, בכל הארץ יש חפירות אקדמית. רשות העתיקות אנחנו חופרים כל השנה, כי אנחנו חופרים בעקבות הפיתוח המודרנית, ולכן צריך לתת תשובות מיידיות. אז אנחנו נהיה פה כל שנה בקיץ, ואנחנו מאמינים ששנה הבאה אנחנו נכפיל גם את הצוות, וגם צוות של הארכיאולוגים, וגם צוות של החופרים. וכל מי שיוצא להשתתף ולבוא ולתת יד, לכל כך הרבה סוגי עבודות, אפילו משפחות היו כאן, אז בעצם שותפים לכתיבת ספר היסטוריה על מה שהיה פה בתל שדוד, תל שריד אם תרצו.